נפתור שאלה עכשיו שמתייחסת לקשר בין גרף הפונקציה לגרף הנגזרת, שרשור כזה, בסדר? של גרף של נגזרת אפשר להסיק לא מעט מסקנות. גם לגבי הפונקציה, גם לגבי הפתגיים, גם לגבי פיתול, נראה איך זה מתגלגל. בציור מתואר גרף, הקישור שלה נמצא למטה. בציור מתואר גרף הנגזרת f-tag x של הפונקציה fx, מצא עבור הפונקציה fx. את שיעורי ה-x של נקודות הקיצון הוא קבע את סוג הקיצון. את שיעורי ה-x, רק ה-x, לא ה-y, אי אפשר למצוא את ה-y, אין לנו את הפונקציה. שיעורי ה-x של נקודות הקיצון ואת סוגן. טוב, איך מוצאים נקודות קיצון, חברים? לוקחים את הנגזרת, משווים אותה ל-0, נכון? גוזרים, משווים ל-0. אבל מה זה גוזרים, משווים ל-0? מה זה משווים ל-0? כשאתה משווה נגזרת ל-0, אתה בודק היכן היא חותכת את ציר x. אז יש לנו את זה מוכן, לא צריך לגזור, לא צריך להשוות ל-0, הנה זה מוכן. איפה הנגזרת? זה גרף הנגזרת, איפה היא חותכת את הצירים? במינוס 3, אני ממש אעשה הכל. מינוס 3, ב-0, וב-3. ואז מה אנחנו עושים? מציבים מספר בתחום הזה, בצר הזה, בצר הזה, כדי לדעת אם הנגזרת חיובית או שלילית, כן? מציבים, לוקחים מחשבון, מציבים. אבל פה אין צורך. לפי הגרף אני יכול לדעת בכל תחום אם הנגזרת חיובית או שלילית. זה גרף הנגזרת. משמאל למינוס 3, כאשר x קטן ממינוס 3, זה גרף הנגזרת, הוא מעל ציר x, זה אומר שהנגזרת חיובית. אחר כך בין מינוס 3 ל-0, גרף הנגזרת מתחת ציר x, זה אומר שהנגזרת שלילית. בין 0 ל-3, הנגזרת שלילית. ומ-3 ימינה, הנגזרת חיובית, מעל ציר X. נגזרת חיובית זה אומר שפונקציה עולה, שלילית זה אומר שפונקציה יורדת, יורדת ועולה. אז יש לה מינימום ב-X שווה מינוס 3, אני ארשום, X שווה מינוס 3, יש לה מינימום וגם ב-3. X שווה 3 יש לה מינימום, סליחה. ב-x שווה 3, נכון? בוא נבדר עוד פעם. וב-x שווה מינוס 3 יש לה מקסימום. זה דרך אגב, מי שבכיתה י' זה שאתם רואים נקודות קיצון חשודה, שפתאום אומרים פיתול, פיתול. זה הנגזרת מתאפס ושמה, אבל היא לא באמת קיצון. זה בדיוק הדוגמה לזה. נקודה שמשתרבבת לנו כאשר אנחנו משווים את הנגזרת ל-0, אבל היא לא קיצון. זה לא אומר שזו נקודת הפיתול היחידה, דרך אגב, לא לקפוץ על זה. זה לא, נקודות פיתול, יש דרך לטפל בנקודת פיתול. אבל עוד הערה אני יכול לומר, כאשר לפונקציה יש פיתול, לנגזרת יש נקודות קיצון. אז היא יכולה לעזור לי כרגע, שאני יכול לדעת שיש שתי נקודות פיתול, משום שהנגזרת יש לה, סליחה, יש שלוש נקודות פיתול. לנגזרת יש שלוש נקודות קיצון, אז אני יודע שלפונקציה יש שלוש נקודות פיתול. אני גם יכול לדעת איפה הן. ב-x שווה מינוס 2, ב-x שווה 0 וב-x שווה 2. בסדר? מי שלא ידע את זה, שירשום לו כלל. כשלפונקציה יש פיתול, לנגזרת יש קיצון. לא פעם מראים לכם רק גרף של נגזרת, בלי מספרים, שואלים כמה נקודות פיתול יש לפונקציה. 1, 2, 3, נגמר הסיפור, הרווחתי. ואת תחומי העלייה והירידה, אני אבטר לרשום את התחום הזה, בסדר? עלייה, ירידה, ירידה, עלייה. כן, אבל זה כן חשוב. ירידה ברגע שאפס, אפס הייתה נקודת קיצון חשודה. ברגע שהיא כבר לא, אז אני רושם תחום הירידה, x קטן מ-3, גדול במינוס 3, ירידה. בסדר? לא עושים הפרדה, זה לא הסימפטוטה. זה רק הייתה נקודת קיצון חשודה, שמנו אותה בטבלה, ברגע שהיא כבר לא נקודת קיצון חשודה, מורידים אותה, בסדר? וזה, כל זה ירידה, ופה עלייה, ופה עלייה. אבל באמת היה חשוב הקטע הזה, שלא תעשו בין 0, כאילו בין 3 ל-0, בין מינוס 3 ל-0, לא, בין 3 למינוס 3. זה ירידה. טוב, מה אנחנו מחפשים עוד? את שיעורי ה-x של נקודות הפיתול, עניתי. x שווה 2, ו-x שווה מינוס 2, ו-x שווה 0. לפונקציה יש פיתול, לנגזרת יש קיצון, 2, מינוס 2 ו-0. ואת תחומי הקהירות כלפי מעלה וכלפי מטה. קהירות כלפי מעלה וקהירות כלפי מטה. טוב. כן, עשו פה פעמיים למעלה ולמעלה. אז בסדר, נתייחס למילים.
איך מוצאים קהירות כלפי מעלה וקהירות כלפי מטה? לא דרך הפתג, אל תנסו למצוא את זה דרך הפתג. דרך הפתגיים. אבל מאיפה לנו הפתגיים פה עכשיו? מפה אני אביא את הפתגיים. שימו לב, כדי לדעת נקודות פיתול, אנחנו צריכים לדעת איכן הפתגיים, חיובית, שלילית. חיובית, שלילית. אני אסתכל עכשיו על F-Tag, נעשה סוויץ' בראש, F-Tag, את בשבילי הפונקציה, ואני רוצה מידע על הנגזרת שלך. מי זו הנגזרת שלך? F-Tagיים. אני רוצה מידע על הנגזרת שלך. אז הנה, אני עושה ציר X, והטוש הזה אמר, עשיתי את שלי, וממשיכים הלאה. אוקיי. זה F-Tagיים. אני רוצה לדעת בסך הכל אם F-Tagיים, באחן החיובית, אחן השלילית. זו הפונקציה, וזו הנגזרת שלה. הפונקציה יורדת עד מינוס 2, כשאני מסתכל על פונקציה, אני מסתכל עלייה וירידה. וזה אומר לי מה לגבי הנגזרת אם היא חיובית שלילית. מינוס 2, מינוס 2 וימינה, הפונקציה, F-Tag יורדת, זה אומר שהנגזרת שלה שלילית. בין מינוס 2 ל-0, אז אני מוסיף פה את ה-0. בין מינוס 2 ל-0, F-Tag עולה. הפונקציה F-Tag עולה, זה אומר שהנגזרת שלה חיובית. בין 0 ל-2, הפונקציה F-Tag יורדת, זה אומר שהנגזרת שלה שלילית, ומפה, מ-2 והלאה, רגע, אני מוסיף פה את המספרים, 0, 2, מ-2 והלאה, F-Tag עולה, הפונקציה עולה, ולכן הנגזרת שלה חיובית. מצאתי את הסימנים של F-Tagיים. כש-F-Tagיים שלילית, ל-FX, קורה כלפי מטה. שF-Tagיים חיובית, FX, הפונקציה המקורית, FX, קורה כלפי מעלה, קורה כלפי מטה, קורה כלפי מעלה. ושימו לב, זה באמת שלוש נקודות פיתול. כי מה זה פיתול? זה מעבר של הפונקציה מקהירות כזו לקהירות כזו, קהירות קמירות או קמירות קהירות. כל הדברים האלה. בסדר? אז הנה, 1, 2, 3. אתם רואים? מזה, לזה, מזה, לזה. אז מצאנו את שיעורי, את תחומי הקהירות כלפי מעלה וכלפי מטה. מהו שיעור ה-X של נקודה שעל גרף הפונקציה FX שמתקיים בה F-Tag X שווה 0, אבל היא לא נקודת קיצון. 0. עוד פעם, תקראו, מה שיעור ה-X של נקודה שעל גרף הפונקציה שמתקיים בה F-Tag שווה 0, F-Tag מתאפסת בה, אבל היא לא נקודת קיצון. עשיתי את זה בטבלה ומחקתי. אבל הנה, F-Tag זה היה 0, היא מתאפסת, אבל ראינו שזה לא קיצון, נכון? היה שם ירידה, ירידה. תחזרו אחורה לטבלה. התייחסתי לזה, לא ידעתי שזה יופיע כבר בהמשך. כן, זה ב', אנחנו בג', נתון F0 שווה 0, כלומר, הפונקציה F-X, אם תציבו ב-X של 0, ה-Y של 0, היא עוברת בנקודה 0,0. סרטט סקיצה של גרף הפונקציה FX, סמן על גרף FX את נקודות הפיתול, בסדר. אנחנו צריכים לסרטט את FX, וגם לסרטט עליה את הנקודות, לסמן את הנקודות פיתול. אנחנו נתייחס גם קצת לקהירות והקמירות שלה. טוב. העולם, אז בואו נראה. אני עושה עכשיו טבלה, כמו שעשינו קודם. לא צריך, כבר רשמנו את זה? רשמנו, נכון? 3 מינימום, מינוס 3 מקסימום. אז הנה, אני אעשה פה גרף. רגע, לא צריך הרבה מקום. היא עוברת ב-0,0. במינוס 3 יש לה מקסימום, ב-3 יש לה מינימום. שימו לב, אם אני אשים את 3 מינימום פה, אני אתייחס למינימום. היא יכולה להיות או פה, או על ציר X, או מתחת ציר X. אם אני אשים אותה פה, אז היא חייבת להתחבר לנקודת מקסימום, כן? ברציפות. נקודת מקסימום, שהיא פה, מעליה. צריכה להיות, כי אחרת הם לא יתחברו. ואז יוצא שהיא לא עוברת ב-0,0. אז המינימום לא יכולה להיות פה. אם היא על ציר X, היא צריכה להתחבר לנקודת המקסימום. איפה תהיה נקודת המקסימום? פה. ואז יוצא עוד פעם שהיא לא עוברת ב-0,0. מה המסקנה?
המסקנה שנקודת המינימום צריכה להיות מתחת ציר X. היא עוברת פה, ולכן נקודת המקסימום חייבת להיות פה איפשהו, מינוס 3. צריכה להיות איפשהו פה, אחרת הם לא יתחברו, הם לא יתחברו. ואני אסרטט ככה, פה אני קצת אבליט את נקודת פיתול. פה אני הבלעתי קצת את נקודת פיתול. שאומרים לכם, תעשו, סמנו את נקודת פיתול, אתם רק צריכים לרשום. מה זה היה? מינוס 2? איפשהו פה, זוכרים? יש לה קיצון במינוס 3 וב-3, בסדר? ויש לה פיתול ב-2 ומינוס 2. אז תרשמו פה פיתול, בסדר? פיתול, פיתול. לא צריך לשבור את הידיים ולהתאמץ ככה. זה הכוונה, תסמנו, תתייחסו לנקודות פיתול. בסדר? אז זהו, אין לנו ברירה. זו הציור של fx. סרצת סקיצה של f תגעים, אם ידוע שלגרף f תג, יש שתי נקודות פיתול. טוב, בואו נראה. אנחנו רוצים לסרטט את f תגעים. מה שחשוב לנו, f תגעים, קיבלנו מידע, איכן היא חיובית, איכן היא שלילית. הנה. איכן חיובית, שלילית, חיובית, שלילית, ואיכן מתאפסת. הלו, f תגעים מתאפסת כאשר לפונקציה יש פיתול. מתאפסת. אז היא מתאפסת במינוס 2, נסמן, ב-0, וב-2, מתאפסת. משמאל למינוס 2, כאשר x קטן מינוס 2, הנגזרת f תגעים שלילית. שלילית זה מתחת ציר x. בין מינוס 2 ל-0, הנגזרת, עזבו את הקהירות, הנגזרת f תגעים חיובית, חיובית זה מעל ציר x. אחר כך יישוב שלילית, בין 0 ל-2, יישוב שלילית, אז אני צריך להגיע לפה, אין לי ברירה, לחזור, והנה שלילית. מ-2 וימינה, חיובית. בשביל מה אמרתם לי, אם ידוע של-F tag יש שתי נקודות פיתול? אני אסביר לכם למה. בתלמיד הגיש לי את הבוחן, נקרא לזה בוחן, בסדר? הגיש לי את הבוחן וסרטט ככה. ככה סרטט. האם הוא הפר את הכללים שלנו? הוא לא הפר את הכללים שלנו. הנה, משמאל למינוס 2, f תגעים שלילית, הנה, גם אצלו היא שלילית. מימין ל-2 היא חיובית. הוא רק עשה נקודת קיצון, הוסיף לנקודת קיצון, f תגעים, אנחנו מדברים על f תגעים. בסדר? אם לא הייתי כמורה שעושה לו את הבוחן, אם לא הייתי כותב שלנגזרת f תג יש שתי נקודות פיתול, הייתי מקבל גם את התשובה שלו, גם את התגובה שלו. אבל בגלל שאמרנו של-f תג יש רק שתי נקודות פיתול, זה אומר, סליחה, שתי נקודות פיתול, זה אומר שלנגזרת שלה יש רק שתי נקודות קיצון. עוד פעם, להפנים את זה, בעיקר אם אתם ביוד ולא התנסיתם זה הרבה. אמרנו קודם שאם לפונקציה יש פיתול, לנגזרת שלה יש קיצון. f תג זה הפונקציה, f תגעים זה הנגזרת שלה. אנחנו יודעים של-f תג יש 3 נקודות פיתול, כן? סליחה, ל-f תג יש 2 נקודות פיתול, אז לנגזרת שלה צריכים להיות שתי נקודות קיצון. עוד פעם, f תג זו הפונקציה, יש לה שתי נקודות פיתול, אמרו לנו, ולכן לנגזרת צריך להיות רק שתי נקודות קיצון. אחת, שתיים זה חובה, זה אין לנו ברירה, כן? חיובית, שלילית, חיובית, שלילית. אתה, תלמיד יקר, הוספת לנקודות פיתול, קיצון, ולפי הסרטוט שלך, לנגזרת של f תג יש 4 נקודות קיצון, אז זה אומר של-f תג צריך להיות 4 נקודות פיתול, אבל אנחנו יודעים שוויתרנו ואמרנו לך שיש רק 2 נקודות פיתול, אז אל תעשה לה עוד נקודות קיצון. ולכן הסרטוט הזה אמור להתקבל. זה. יש עוד סעיף? לא. זה לדעתי דבר, שאלה דווקא נחמדה לקשר בין גרף הנגזרת גרף פוזה. שימו לב, הצעתי מ-f תג שהיא באמצע, היא בין fx ל-f תגיים. והשגתי מסקנות גם לזה וגם לזה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.